לא תענה ברעך את שקר. הדיברת שהיא עוסק ראשית בעדות שקר, שוודאי אסור להעיד עדות שקר כלפי אף אחד אחר, אבל הדיבר גם עוסק בשיח, לא תענה ברעך. איך אנחנו מתייחסים לחברים שלנו, לסובבים אותנו? לא תענה ברעך את שקר. דומני שהדיבר הזה בא ללמד אותנו מהי אמת, מהי אותנטיות. אנחנו נמצאים בתרבות חברתית שבה אנשים כל כך אוהבים לקבל אישורים מבחוץ. אנחנו אוהבים לקבל לייקים, אוהבים לקבל רייטינג גבוה, מנדטים. עושים הרבה מאוד דברים בשביל לרצות את האחרים, שאחרים יאהבו אותנו. ולפעמים בורחים מן האמת שלנו, מסתירים את האמת שלנו, מסלפים אותה, מזייפים אותה, רק בשביל לקבל יותר לייקים. מורחים את התמונות שלנו, מורחים את הדברים שלנו, מבטיחים הבטחות שווא, רק בשביל לקבל יותר אהדה ויותר הערצה. אבל האמת היא הבסיס של העולם. לפי חז"ל, החותמת של הקדוש ברוך הוא היא אמת. המילה אמת מורכבת מאותיות א', מ', ת'. א' היא האות הראשונה, מ' האמצעית, ת' האחרונה. אמת זה מכלול. כשאדם חי את האמת שלו, כשאדם לא צריך להסתיר את מישהו, כשאדם לא מחפש את האהדה, כשאדם אומר את הדברים מהמקום הכי פנימי שלו, אז האדם חי חיים שלמים, הוא חי את הסיפור שלו. הוא לא חי את הסיפור שמצפים ממנו לחיות, אלא הוא חי את הסיפור האמיתי שלו. הצורך הזה, הצורך של אותנטיות, הוא צורך כל כך בסיסי בשביל האושר האנושי, בשביל שלמות של חברה אנושית. בחברה שאנשים מסוגלים לומר את האמת, ולא מפחדים שיפגעו בהם, יזלזלו בהם, יצחקו עליהם, ובו בזמן אדם מסוגל גם לכבד אמת של מישהו אחר, זו חברה שמסוגלת לחיות בשלמות. יש כאן את רעך, יש כאן אינטראקציה, אבל שבא ממקום של אמת. וכשהלבבות הם פתוחים, כשאנחנו מדברים מתוך חדרי הלב, מהמקום הכי פנימי, הכי אותנטי, דברים שיוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. וגם אם לא תמיד מסכימים, וגם אם יש אמיתות שונות, אפשר לחיות ביחד בכבוד, ולא צריך לזייף, ולא צריך לשקר, ולא צריך רק לרדוף כל הזמן אחרי אישורים, אלא אפשר לחיות את מי שאנחנו באמת. לא תענה ברעך את שקר. חברה של אמת, של אותנטיות, זו חברה שלמה.